Beshem Goel Yisrael Hanidrash Lechol Shoel Hallelujah Ode Adonai Bechol Levav Besod Yesharim Ve'eda Gedulim Maaseh Adonai Derushim Lechol Hefsehem הודוי הדר פעולו וצדקתו עומדת לעד זכר עשה לנפלאותיו חנון ורחום אדוני טרף נתן לרעב יזכור לעולם בריתו כוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים מעשה ידיו אמת ומשפט נאמנים כל פיקודיו סמוכים לעד לעולם עשויים באמת וישר פדות שלח לעמו ציווה לעולם בריתו קדוש ונורא שמו ראשית חוכמה יראת אדוני שכל טוב לכל עושיהם תהילתו עומדת לעד אזכור מעלליה כי אזכרה מקדם פלאיך והגיתי בכל פעוליך ובעלילותיך אשיחה אלוהים בקודש דרכך מאל גדול כאלוהים אתה האל עושה פלא הודעת בעמים עוזיך גאלת בזרוע עמך בני יעקב ויוסף סלע אתה הוא אדוני האלוהים אשר בחרת באברהם והוצאתו מאור כשדים ושמת שמו אברהם וכן הודעת לאברהם אבינו את עוני זרעו בארץ לא להם ככתוב ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי ואחריכן יצאו ברכוש גדול ויבוא ישראל מצרים ויעקב גר בארץ חם ויפר את עמו מאוד ויעצימהו מצריו הפך ליבם לשנוא עמו להתנכל בעבדיו ובכן התחכמו המצרים בעד אבותינו ועינו והעבידו ומררו את חייהם ככתוב וימררו את
חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים וכל העבודה בשדה את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך ושתי גזרות עוד גזרו על אבותינו פרעה ומצרים גזרה ראשונה על ידי המיילדות ככתוב ויאמר מלך מצרים למיילדות העבריות אשר שם האחד שפרה ושם השני תפועה ויאמר בילדכם את העבריות וראיתן על האבניים אם בן הוא והמיתן אותו ואם בת היא והחיה גזרה שנית על ידי עמו ככתוב ויצב פרעה לכל עמו לאמור כל הבן הגילוד היאורה תשליכוהו וכל הבת תחיון ומהם הצילם אדוני וחיים ככתוב ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי ואומר לך בדמייך חיי כי זכר את דבר קודשו את אברהם עבדו וישמע אלוהים את נאקתם ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם את יצחק ואת יעקב וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים כי ראה אדוני את עוני אבותינו במצרים ויחונם וירחמם וישלח להם מושיע וגואל לפדותם ולהצילם ככתוב ויאמר אדוני ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסת כי ידעתי את מכאובם ועתה לך ואשלחך אל פרעה והוצא את עמי בני ישראל ממצרים שלח משה עבדו אהרון אשר בחר בו שמו בם דברי אותותיו ומופתים בארץ חם שלח אותות ומופתים בתוככי מצרים בפרעה ובכל עבדיו והם עשר מכות אשר היכה אדוני
בהם פרעו ומצרים ראשון אדם שני צפרדעים שלישי כינים רביעי ערוב חמישי דבר שישי שחין שביעי ברד שמיני ארבה תשיעי חושך עשירי בחורות להקות ולהמי ככתוב ויהי בחצי הלילה ואדוני לכחול בחור בארץ מצרים מבחור פרעו היושב על כסאו עד בחור השבי אשר בבית הבור וכל בחור בהמה ויקום פרעו לילה ובכל עבדיו וכל מצרים ותהי צעקה גדולה במצרים כי אין בית אשר אין שם מת מתים בל יחיו רפאים בל יקומו לכם פקדת ותשמידם ותאבד כל זכר למו ימחו מספר חיים ואם צדיקים אל יכתבו ואני עני וכואב ישועתך אלוהים תסגבני אהללה שם אלוהים בשיר וגדלנו בתודה שירו לאדוני הללו את אדוני כי הציל את נפש אביון מיד מרעים וכן ציוונו אדוני אלוהינו על ידי משה רבנו לספר לבנינו ולבני בנינו ככתוב ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם וידעתם כי אני אדוני וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך ארמי עובד אבי וירד מצרימה ויעור שם בנתי מעט וישם לגוי גדול עצום ורב ויראו אותנו המצרים ויעננו ויתנו עלינו עבודה קשה ונצחק אל אדוני אלוהי אבותינו וישמע אדוני את קולנו ויר את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים אשר שם במצרים אותותיו
ומופת בשדה טוען, ויהפוך לדם יאוריהם, ונוזליהם בל ישתיון, ישלח בהם ערוב ויוכלם, וצפרדיה בתשחיתם, ויתן להסיל יבולם, וריעם להרבה, יערוך בברת גפנם, ושקמותם בחנמל, ויסגר לברת בעירם, ומקניהם לרשפים, ישלח במחרון אפו, עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים, יפלס נתיב לאפו, לא חסך ממוות נפשם, וחייתם לדבר הסגיר, ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל אונם, ויוציאם בחסד וזהב, ואין בשבט אף כושל, ויוציא עמו בססון, ברינה את בחירם. ברכו עמים אלוהינו, והשמיעו כל תהילתו, עצם נפשנו בחיים, ולא נתן למות רבנו, הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים, ויפרקנו מצרינו, כי לעולם חסדו, ברוך אדוני, שלא נתננו טרף לשיניהם. ברוך אלוהינו ואלוהי אבותינו, אשר עשה ניסים וגבורות ונפלאות לאבותינו בימים האלה ובזמן הזה, ויצילם ויבדם ויכאלם מתחת יד פרעה מלך מצרים באותות ובמופתים, ביד חזקה ובזרוע נטויה, ויוציאם בחסד וזהב בששון ורינה, מצרה לרווחה, מעבדות לחירות, ויוליכם קוממיות, כי בם בחר אדוני להיות לו לעם צהולה מכל העמים, ויבדלם וינסם למעלה, ובאויביהם עשה נקמה גדולה, וינחילם תורתו המעולה, ויתן להם מועדי שמחה וצהלה. ברכו ומרומם על כל ברכה ותהילה, לעד עד כל נצח נצחים סלע. ברוך שחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה, אמן. כן יהי רצון מלפני אדוני אלוהינו.
שיחיש לנו ולכל עמו בישראל כל הבשורות והנחמות האמורות מפי כל נביאיו ויזכנו לראות זמן ישועתנו ונעלה כולנו אל אדוני אלוהינו שמחים וטוב לב לשמוח בשמחת ירושלים וחדבת היכל אדוני ואז נקריב זבחי פסחים ונגיש חולות ושלמים ונודה ונשבח לצור עולמים האל תמים אשר בחר בנו מכל העמים והגדילנו מכל הלשונות ונהיל ונשמח ונאמר ונפשי תהיל באדוני תסיס בישועתו כל עצמותי תאמרנה אדוני מי כמוך מציל אני מחזק ממנו ואני ואביון מגוזלו וירם קרן לעמו תהילה לכל חסידיו לבני ישראל עם קרובו הללויה הללויה הללו עבדי אדוני הללו את שם אדוני יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם אדוני רם על כל גויים אדוני על השמיים כבודו מיק אדוני אלוהינו המקביל לשבת המשפילי לראות בשמיים ובארץ מקימי מעפר דל מאשפות ירים אביון להושיבי עם נדיבים עם נדיבי עמו מושיבי עקרת הבית עם הבנים שמחה הללויה בית ישראל ממצרים בית יעקב מעם לא עז היית יהודה לקודשו ישראל ממשלותה הים ראה וינוס הידן ניסוב לאחור הערים רקדו חילים גבעות כבני צון מלכה הים כתנוס הידן כיסוב לאחור הערים תרקדו חילים גבעות כבני צון מלפני אדון חולי ארץ מלפני אלוה יעקב ההופכי הצור הגמיים
Halamish Lemaino Maim Lolanu Adonai Lolanu Kileshim Chaten Kavod Al Hasdecha Al Amitecha Zecher Asa Lenifleotav Hanun Verachum Adonai Dor Ledor Yeshabah Maasecha וגבורותיך יגידו ואנחנו עמך וצאן מרעיתך נודה לך לעולם לדור ודור נספר תהילתך ואנחנו נברך יא מעתה ועד עולם, הללויה. אתה ציווית פיקודיך לשמור מאוד, וידבר משה את מועדי אדוני אל בני ישראל. אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם שבעת ימים מצות תאכלו אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם כי כל אוכל חמץ ונכרתה נפש ההיא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי וביום הראשון מקרא קודש וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכה לא יעשה בהם אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם בראשון בארבע עשר יום לחודש בערב תאכלו מצות עד יום האחד ועשרים לחודש בערב ליל שימורים מול אדוני להוציאם מארץ מצרים הוא הלילה הזה לאדוני שימורים לכל בני ישראל לדורותם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידישנו במצוותיו וציוונו בימי מועדי השמחה והזמנים ומקראי קודש והמצות הזה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו בשלום לזמן הזה אמן וכעת תיקח כוס היין בידך ותעשה ברכה ותאמר הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חסדו הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בירך וקידש את עמו ישראל בחג המצות הזה ובמועדי שמחה ומקראי קודש אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם
הנותן לנו ססון בשמחה ובורא פרי הגפן, אמן. אחרי ששתית את היין, תיקח מצה ומרור בידך ותאמר, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידישנו במזוותיו וציוונו על אכילת מצה ומרור, אמן. אחרי שכל היושבים טעמו מהמצה והמרור, יעשו המוציא לחם עוני, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידישנו במזוותיו וציוונו לאכול מצה שבעת ימים ועם מוציא לחם עוני מן הארץ, אמן. אחר כך ברכת המזון אחרי האוכל. טוב אדוני לכל ברחמם על כל מעשיו שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו, ויפרקנו מצרינו, כי לעולם חסדו, ברוך הנותן להם לכל בשר, כי לעולם חסדו, הודו ליל השמיים, כי לעולם חסדו, יהי חסדך אדוני עלינו, כאשר יחנו לך, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מעולם ועד עולם, לך אדוני הגדולה והגיבורה והתפארת והנצח וההוד ככל בשמיים ובארץ, לך אדוני ממלכה ומתנשא לכל לראש, והעושר והכבוד מלפניך, והתם של בכל, ובידך כוח וגבורה, בידך לגדל חזק לכל, ועתה אלוהינו מודים אנחנו לך ומהללים שם תפארתך, ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם, הללויה. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם תכולם ביתו, פותח את ידיך ומטביע לכל חי רצון, רצון צבענו ורצון העבר ממנו, ואטריפנו לחם חוקנו, ושולחנך ערוך לכל, וערך אפיך וגמילות חסדיך, אנו חיים וקיימים מפתיחת ידיך, כי אתה אוזן ומפרנס ומכלכל לכל. ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. בית ישראל ברכו את אדוני, בית אהרון ברכו את אדוני, בית הלוי ברכו את אדוני, ירא אדוני ברכו את אדוני, ברוך אדוני מציון שוכן ירושלים, הללויה. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.